אני מתכבדת לפתוח את התערוכה הרטרוספקטיבית של צילומים של מיקה. מיקה עובד עמוק, מצלם הרבה שנים, מ-1982 התמונות עד 2014. מיקה אומר, הצילומים מוצגים בתערוכה משקפים את ההשפעות השונות מן הלימודים והתבוננות בעבודו של צלמים גדולים לאורך השנים. אז באמת שיהיה לנו ערב נעים. עכשיו יותם. החתך של מה שעשיתי במשך ה-30-40 שנה, איך זה הולך ביחד. וזה בעצם אחת הסיבות שעשיתי את התערוכה הזאת, זה לראות איך העבודות משתלבות.
ויש לי עוד מה להגיד. היום מצלמים דיגיטליים, משתמשים בפוטושופ, מוצאים משהו מעולה, אין סיבה, אין ספק. מה שאני אהבתי בצילום הכימי, זה לא רק הנושא של, של הלחיצה על הכפתור, בזמן הצילום, אלא עבודה לפעמים די מפרכת, להוציא את התוצאה הכי טובה שאפשר במעבדה. ואני חושב זה חלק שהלך לאיבוד, זאת אומרת, בסדר, אי אפשר לבכות על זה, אבל לדעתי החלק לא קטן של היצירה של, של צילום זה גם העבודה במעבדה. לפעמים בשביל כל צילום עושים 4, 5, 6, 6 צילומים, והתוצאה היא לדעתי יותר מעמיקה מאשר הלחיצה והפוטושופ. יש פה גם פוטושופ, התמונות הללו הן עשויות בפוטושופ, אבל גם ההדפסה, אני תמיד עומד על זה שההדפסה תהיה שם. חוץ מהתמונות האלה שבעצם גם התפסתי, אבל יחד עם, עם החברה שעושה את ההדפסות, אבל אני בעצם השקעתי את השפעתי על התוצאה. אז זה מה שרציתי להגיד, ואני מאוד שמח לראות חברים פה, ואורחים, ותודה רבה. אולי לא כולם, רוב דאו פה כבר אז, אבל בתור באתי אליו, שבקיבוץ כל הילדים בתקופה שלי עשו את אותו דבר, הייתי היחידה, אני והאחים שלי, היינו היחידים שבלילה היינו יורדים ממבלה מאחורי הרפת ומאחורי הנגריה לאיזה חדר בטון ואתן כזה, ועושים איתו עם המגדל כל מיני חשיפות והגדלות ותפילות בחומץ ובמפתח, וזה הייתה חוויה מאוד מעשירה, והאחות שלי בטח תכף תגיע, אבל צלמת אומנית היום שהרקע והבסיס היה משם. תודה על החוויה המדהימה הזאת, יאללה. היו 4 מעבדות בקיבוץ מגן. פשוט כל פעם הרסו את ה... כשהורידו את ה... בניין הוריד את המבנה על המעבדה.